יש חי, שנה ראשונה, פרשת נשוא, סעיף ד' דניאל. אין לברר ברכה האחרונה על היין של קידוש שהוא במקום סעודה, או על היין שנותה קודם שעה סעודה באיזה זמן שיהיה, ואף על פי שאינו שותה יין בתוך הסעודה, דברכת אינו פותר ברכה האחרונה של היין ששתה קודם הסעודה. אבל אם אחר מינים בזמן קודם... זהו, בוא נדבר על יין קודם. אז דיברנו כבר על יין. בשיעורים שעברו, ועכשיו אנחנו קוראים את זה שוב, לפנים. אדם ששתה יין לפני הסעודה, בין אם הוא שתה את זה ביום, בין אם זה בשבת, שבשבת הוא עושה קידוש, ובין אם זה ביום רגיל. לא מברכים על יין לפני הסעודה, על הגפן ועל פרי הגפן. למה? קודם אמרנו, בגלל שזה קידוש, דווקא בקידוש כאילו, בגלל שזה מה שנותן לנו את האפשרות לאכול. אז עכשיו אנחנו לומדים שגם ביום חול, אדם ששותה יין לפני הסעודה, ואין כוונתו לשתות יין לתוך הסעודה, לא למעט למה גפן ועל פרי הגפן. למה? על יין שבשבת, אז אנחנו יודעים. כי צריך לכתוב את ה... אין קידוש אלא במקום סעודה. לצורך הסעודה. אז היין צורך הסעודה. אבל יין של יום רגיל, גם כן לא מברכים עליו, רבנו זלמן, בסימן קוף עין וב, כותב שיין גורר את אהבת האחר. אדם ששותה יין, גמרא אומרת, יין נגרר גריר. לכן בערב פסח, לשתות יין מעט אסור. כי היום הוא שורד את הלב, אם הוא שותה מעט, אז הוא עושה לו סתימת מעיים, הוא לא יכול לאכול אחר כך. אז הוא לא יכול לתת מצה לתיאבון. אבל אם הוא שותה יין הרבה, אז היין הוא נגרר גריר. הוא גורר, אז הוא פותח מעט. גם ככה זה שתי כוסות, איזה אופציה יש לו לשתות מעט? לפני. לפני, לרחוק מהסעודה. מה ערב פסח? עד שמגיע לארוחה כבר... כן, אבל זה פותח מעט לתיאבון. זה עכשיו עמים תאונה. הרב פטר לא צריך לגבור, גם ככה שאולי... טוב, אבל אני אומר לזה דבר שאמר, לתות יין, זה עד או אסור. אז מכאן אנחנו לומדים, יין גורר את אהבת האכילה. אז כאן שהוא גורר את אהבת האכילה, אז היין הוא צורך הסעודה. לכן אדם ששתה יין לפני הסעודה, ביום רגיל, לא מברך על הגפן ועל פרי הגפן. אתה יודע מה המקור? המקור הזה של הבחירות. הפרוטה היא צעניים. כן, זה נשאר. אני לא מדבר עכשיו על ליל הסדר, עוד פעם. על ליל הסדר, עוד פעם. אה, אתה מדבר על ליל הסדר. אני חשבתי סתם, כל ליל שבת. זה בעיר. ליל הסדר, זה... יש שם מה שפעת, מה שפעת. עוד לפני שהתחילו לקרוא את ההגדה, איך? עוד לפני שהתחילו לקרוא את ההגדה, כבר יש לנו... עדיף מה להגיע את הרעב. כן, אפשר להביא, לברך בורא נפשות, ואחר כך הביא את הכרפס, לברך על הבורא פרי האדמה, ולא לברך בורא נפשות. אתה מציע לעשות את זה לפני הכרפס? לפני הכרפס. כדי שהברכת בורא נפשות, הוא לא יסתבך אחר כך לבורא נפשות. אמרנו ש... אתה רוצה עוד אותה בעיה? לא. על הכרפס, אם לברך ולא לברך. על הכרפס אמרנו שבדיעה עובד לא יברך, למה? כי צריך לפתור, כי צריך אותו למרור. לא ברכה אמונה, ברכה ראשונה. ברכה ראשונה, ודאי שמבריחים, אין חולק. אבל אם אתה אוכל אפריטיב לפני הכרפס... אפריטיב? יאללה, יותר משהו דבר. אבל למה יברך? למה יברך? יאללה, זמן. לא יברך, חבר'ה. אז נראה לך עכשיו מרק,
קצת סלטים, קצת... אני שבחתי תפוע אדמה. אני שבחתי תפוע אדמה. למה אני אברך גוף אדמה לקפס? מה אתה אברך? זהו. זה מה שהוא אמר, אה? נכון. אתה מכניס את עצמך לסדר. אם אדם ברך בו לפי אדמה, אז הוא לא צריך לברך כבר על הקפס בו לפי אדמה. לפשוט הוא יברך על הסלטים? זה מצטרך לברך. למה? כי הוא עושה הרבה זמן. עוד עושה עבודה. אבל שוב מה? חצי שעה בקושי. ואיזה חדישה? אולי אצלכם, אולי... אולי אצלכם באיזה... איפה אתה יכול לצלם? איך שלוש שעות? שעתיים, שעה. שעה, ודאי שעה, מה זה? איזה שנה, מתי התחלנו? בשמונה. שמונה ורבע? עצר ועשרה, נתנו ידיים. שעה, בקושי. שעה, גם, להספיק אותו עשרה ועשרה. לא את הכל. שולחן הרב, מי המוציא מצא, עד הלב נרצה, זה העניין של שעה וקצת. כן, זה כל ה... כל הזמן הולך לך על ההגדה. מביאים מותנים, שקדים, כליות, ועברית. מביא לך עוד כלי אגוזים. אגוזים. היום שחקים אייפון, שילדים שם ירדים. צריך להתכונן בפניכם. להכין הפתעות לילדים. לא מכיר את האגוזים. היה פעם. היום תכין את הדור דור ודור שם. עם ההפתעות שלהם. נתקל לי ונמשל. זה עולה איזה 400-500, אבל זה שווה את הכסף. בלילה אחת בשנה יש. יש גם מצווה מהתורה, מצווה נעשה ויגדל בלכה. מה? מצווה הזאת לא שווה 400 שקל. מה עולה? תקנה הפתעות, תקנה פרסים. וכל ילד שישאר, אחר שהוא שואל שאלות, חלק, עשה הפסקות בינתיים. כליות ואגוזים צריך לדעת. לא רק כליות ואגוזים, זה בזמנם היה כליות ואגוזים. גם כליות ואגוזים. יש על שולחן שקדים, חיסטוקים, מלבנים, יש הכל. טוב, אז זה דיברנו על יין. אפשר להכין שטרות כאלה? כאילו... כמו... צלשים? אה? כאילו שבזה הם יוכלו לקנות אחר כך דברים? למה? אחר כך באותו לילה. איפה יקנו באותו לילה? אצלך לא. אתה תכין את זה גם. אתה תכין שקית של הפתעות. לא, שאחר כך נלך להגיד מתנות, נקנה להם מתנות מה שהם רוצים. כן, אז אני מחלק, יש אגוזים קטנים. אגוז קטן זה שווה נגיד חצי שקל. אגוז מלך זה גדול שווה שקל. או חמש שקל. כמה שאתה מחליט. שווה חצי שקל הייתי אוכל אותך. בסדר, אבל לא מקבלים אגוז פעם בשעה. כן. מקבלים הרבה אגוזים כאלה. טוב. אבל, טוב, זה על יין, יין דיברנו, אבל אם אכל מיני מזונות, אבל אם אכל מיני מזונות קודם ברכת המוציא, יכול להיות לך מהם שלוש קודם כאלה, דיין שקודם המוציא, ולא יסמוך על ברכת המזון לכתחילה. ואם לא בערך בחירה האחרונה קודם המוציא, ונזכר אחר שבערך מוציא, לא בערך בחירה האחרונה, עם מיני מתנות, שאחר קודם המוציא, רק יכוון את פתחה מפרקת המזון. כן. זה דיברנו על זה. זה דיברנו, אדם שאכל רוגלח, הנה, עכשיו אכל רוגלח, או קרקר, בשיעור שצריך לברך בחירה האחרונה, רוגלח אחד, זה שיעור בחירה האחרונה. כל שבת הספק הזה כך. ומיד אחרי זה הוא רוצה לברך נטילת ידיים והמוציא. האם הוא יברך על הבחירה לפני שהוא נותן ידיים, או לא? כל שבת אוכלים את האחרונה. בבוקר. למה אתה אוכל מיד? תלוי איפה. אני אישית אוכל מיד. מה אתה אוכל? אתה אוכל או אתה... אני אוכל לחמניה עם גבינה. אוקיי, אבל אתה עכשיו בוא תראה שיש... לחמניה עם מזונות? לא. אלא. עושה את הקידוש על מזונות. ואז אני אומר, אני עכשיו, כאילו, ואז אצלנו עושים ב-12 אחת ארוחה, אז אני עושה לחמניה עם קוטג', ארוחת בוקר כזה. אז לפני כן אתה אוכל רוגלח? כן, העוגות שאפילו לשבת. אז אם אתה אוכל כשיעור, זה בעיה? לא לאכול שיעור. לא. הרב, אני אגיד בראש חודש שיעור. דברים אחד, לא כזה בכלל לאכול. הרב, בראש חודש. מה שאנחנו עושים פה? שטו. בראש חודש, נו, אם הוא מעביר את זה, אחר כך אוכלים... המוציא. כן. אוכלים מאוד קרסים, נגיד לה, אחר כך שם המוציא.
ברור זה לא יודע, אבל בגסים גם רוצים. מתי יש פה רוצים? ראש חודש. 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 ראש לא, אתם לא רוצים, לא שאלה. לא, לא, לא. ציון, אתה... הנה, אז עכשיו אנחנו נדבר. אנחנו נארגן את הסעודת ראש חודש של תמוז. יום הילד שעבר. אז מצאנו תורם. כל הכליות והאגוזים שלך נוכל. כן, אז אדם שאכל מיני מזונות, לפני הסעודה, מיד הוא ניגש ליטול ידיים. זה קורה לפעמים בליל שבת, אחרי שהיה ככה יום שישי ארוך בקיץ, עשו קידוש, עד שכולם ילכו ליטול ידיים, אני אספיק לאכול ככה איזה חתיכת עוגה, לעשר את העוגה, מה שנקרא. אבל הוא אוכל כשהוא. מיישר את העוגה. האם יברך על המחירה או לא? לדעת הבן איש חי, הוא צריך לברך על המחירה. זה דעת הבן זלמן, שולחן ערוך, שולחן ערוך הרב, שהוא צריך לברך על המחיה. למה? כי ברכת המזון פותרת רק דברים שקשורים לסעודה. אבל ברכת המזון לא פותרת דברים שהם לא קשורים לסעודה. אוכל שהוא לא קשור לסעודה, שהוא לא בא להשביע אותך, לא נפש הקיקה ולא נפש העיבה, אז אתה צריך לברך על זה. ברכת המזון לא תפתור. זה לדעת רבי זלמן בשולחן ערוך. שולחן ערוך שלו, כן, שולחן ערוך. איזה שעות? לא משנה. אני לא מחלק, עכשיו תכף אני אחלק, אני אדבר עכשיו על כל מיני מזונות, עוגה, בורקס, רוגלח, כל מיני מזונות. הברכה הראשונה שלו, מעין שלוש, מזונות, על המחיה, אז לדעת רבי שחיים ורבי זלמן, צריך לברך על זה על המחיה. אבל המשנה ברורה, בגורה לך, בסימן קע"ו, אז הוא העיר, לכאורה, כל מה שאנחנו מברכים עליו, על הבורקס ועל העוגה בורא מיני מזונות, זה מי ספק. כי הרי מרן בסימן קופסא בחט הביא שלוש דעות. מה זה נקרא פת הבא וכסנין, שהגמרא אומרת שמברכים עליה בורא מיני מזונות? פת הבא וכסנין, שהגמרא אומרת במסכת ברכות, שמברכים בורא מיני מזונות. או שזה בצק שנילוש עם דבש ושמן, שהבצק הוא מתוק, או שזה נכסס, או שזה ממולא. כסנין, לשון כיסים, ממולאים. אז אם יהיה, אם, עכשיו, מי שאומר שפת הבא בכסנין זה דבר שהוא נכסס, אומר חננאל, שאומר שזה נכסס, תשאל אותו, מה לברך על רוגל אחרי זה לחם מוציא לחם מן הארץ? אין הבדל. זה לחם. פת הבא בכסנין זה נכסס, כס, מלשון כוסס. מי שאומר שפת הבא בכסנין זה כיסים ממולאים, שאל אותו, מה לברך על בגלה? על בגלה, על דבר שנכסס, כמו קרקר? המוציא. המוציא. אז מרן אומר, מספק, אנחנו מברכים על שלושתם, בורים להם מזונות, ועל המחיר. כי ספק ברכות להקל. ברכות זה דרבנן, ספק דרבנן לכולם. אבל כשאנחנו עכשיו באים לדון... איך אתה מגיע פה? שנייה. כשאנחנו באים לדון, איך אתה חייב אותו ברכת המזון? איך אתה חייב אותו ברכת המזון? איך אתה חייב אותו ברכת המזון? אולי הוא לא חייב ברכת המזון ארבע ברכות, אולי זה רק... אז אתה לא חייב ברכה אחת, רק ברכה אחת, זה לא עובד. זה נשאר להקל. כן, בוודאי. יפה, הוא עובד להקל. מה יותר ארוך? לא הקלה. מה, אתה יודע, איפה אתה אפילו לא יוצא... לא קצת ארוך וקצר, אצל כאן אני מברך ברכה אחת, כאן שלוש ברכות. לא רק יעשו לידיים, אני לא... אז בשביל זה... לא, הוא מדבר לך על שלוש ברכות, שאם זה לבטלה, זה שיהיה לי שלוש. נכון, נכון. בוודאי, אתה מברך פה ארבע ברכות. עכשיו, האדם הזה שאכל את הרוגלח או הבורקס לפני הסעודה, לפני נטילת ידיים, עכשיו הוא נכנס לספק, לברך על המחיה או לא לברך על המחיה? מה אומר רבי נשחי, רבי נוזלמן? כן, לברך. למה? כי ברכת המזון לא פותרת. דבר שלא קשור לסעודה, ברכת המזון לא פותרת. נכון שברכת המזון לא פותרת דבר שלא קשור לסעודה. אבל הוא יצוין שהבורקס הזה מצד הדין צריך לברך עליו ומוציא לחם לארץ וברכת המזון. אז ברכת המזון כן תפתור אותו, כי מצד הדין צריך לברך עליו את הברכה של אותה ברכת המזון, ולא על המחיה. מה שאנחנו לא מברכים זה מספק. מספק אנחנו לא מברכים ברכת המזון, אבל בקום ועשה ללכת לברך על המחיה, אולי ברכת המזון תבוא ותפתור אותו. לכן, מכוח ההערה הזאת,
פוסק המשנה ברורה, ברור הלכה, וככה מסכים את זה מרן הרב עובדיה, גם בהלכות עולם וגם בחזון עובדיה, שאדם שאכל מיני מזונות לפני הסעודה, לא מברך על המחילה לפני נטילת ידיים. כמה זמן זה? וכמה זמן, למשל, אני אומר, עכשיו, נגמר את התפילה ב-10, 10 וחצי, אני רק אוכל דוגה, אחר כך משעה אחת את הצורך. לא, זה פשוט שאתה צריך לברך. פשוט, כן. אני מתכוון לומר סמוך. עושה קידוש, בדרך עד שכל בני הבית יתלו ידיים, הוא בינתיים ככה יכניס איזה תזיים. עד חצי שעה לא יברך? כן, לא יברך. עד חצי שעה לא יברך. אם זה תוך חצי שעה... עד חצי שעה לא יברך. לא יברך. אם זה יותר, גם אם זה תוך חצי שעה, יכול להיות שאם זה לא סמוך ממש, אז כן אפשר לברך. כי ברכת המזון היא תבוא אחרי זמן מופלג יותר. אבל זה תוך חצי שעה מוטל ידיים, ברכת המזון של אחרי זה זה עוד שעה אחרי זה. אם זה ממש נוטל ידיים, אוכל רוגלך, במקום לברך על המחייה, הוא הולך ונוטל ידיים למוציא, כאן לא יברך. אבל אם זה לא מיד, אז כן יכול לברך. מתי כן לדעת, גם לדעת הרב עובדיה, אז כן הוא יצטרך לברך על המחייה, לפני ברכת המזון. אם הוא יוכל מיני מזונות שיש להם את שלושת התנאים. בקלאווה. בקלאווה, אז יש לה את שלושת התנאים. זה גם נכסס, זה גם לא שם שמן, וגם הוא כיסים ומולאים. אז זה ודאי, אדם שאכל בקלאווה לפני הסעודה, לפני נטילת ידיים, גם אם הוא יודע, אני הולך עכשיו לברך המוציא. תברך על המחייה. אם אני אוכל אבטיח עכשיו לפני, כמו שאנחנו דנים בקרפס שלפני, לפני המוציא בליל הסדר. פה זה דווקא במיני מזונות. אבל אם אכל פירות או שתה משכין קודם ברכת המוציא, ושכח ולא ברכה ברכה אחרונה קודם נטילת ידיים למוציא, ונזכר אחר ברכת המוציא, ברך ברכה אחרונה אפילו באמצע סעודה. לפני שאין ברכת המזון כותרת על ידי לזיין הדברים הבאים מתוך, בתוך הסעודה והעין האחרונה. ככה דעת הרבי ישחי, וככה דעת המשנה ברורה. אבל רגע, אם הוא אכל את זה בתוך הסעודת האבטיח, אז הוא לא מברך ברכה אחרונה בואה נפש, הוא פותר את זה ברכת המזון. נכון. אבל זה בגלל שהוא אכל את זה לפני ברכת המזון. כן. אבל אדם שאכל את זה אחרי ברכת המזון. גם באופן הזה של הפירות, אדם שאכל את הפירות לפני הסעודה, לא מברך מורה נפשות. עד איפה? לא ספק, תברך... כל מה שאתה אוכל לפני הסעודה, וזה לא דבר שהוא מתלפה עם הפת, זה לא דבר שאתה אוכל אותו עם הפת, זה בא לקדמך בעלמה, ואכלת את זה לפני הסעודה, אז צריך לברך, כי ברכת המזון לא תפתור את זה. אבל הרב עובדיה מציין שהתוספות והרשב"ם במסכת פסחים בפרק עשירי כתבו שפירות לפני הסעודה, אז הם גוררים תאוות האכילה. גם לפי הבריאות, אני לא יודע מה ששמעתי, פירות לפני הסעודה זה יותר בריא מאשר אחרי. פירות לפני הסעודה זה יותר בריא מאשר אחרי. עכשיו, אני לא יודע כמה זמן. אבל לא בכמה דקות, בכמה דקות לא, בחצי שעה לפחות. הרעיון הוא שמה שהתוספות כותבים, שפירות הם גוררים תאוות האכילה, ואז שוב פעם הגענו לזה שאכילת הפירות לפני הסעודה, אז הם כן צורך הסעודה. אז ברכת המזון היא כן תפתור לי את הפירות שאכלתי לפני הסעודה. ולכן, אדם שאכל לפני הסעודה אבטיח, אכל פרסק, תפוח, לא משנה, אכל כזית פירות, לא יברך ברכה אחרונה. כי ברכת המזון תפתור. הוא עדין אדם שאכל נפחון חמוץ, זיתים לפני הסעודה, בשיעור של כזית, לא יברך ברכה אחרונה. כי ברכת המזון תפתור. לדעת בן ישחי כן. לדעת בן ישחי צריך לברך. כי הפירות שלי שאכלתי לפני הסעודה, הם לא נפטרים, הם לא קשורים. אז יש משהו שלדעת הרב עובדיה, הוא לא קשור לסעודה לפני? כן. באיזה אופן, אתם זוכרים, באיזה אופן, גם לדעת הרב עובדיה, זה אומר שזה דין הדגמרא, זה הלכה בשולחן ערוך, בסימן קע"ז, אדם שאכל פירות
בתוך הסעודה, מצטרך לברך מורה נפשות, ואחרי זה הוא יברך ברכת המזון. באיזה אופן? אפרים, אתה שומע? אדם שאכל פריטי בתוך הסעודה, לפני ברכת המזון תגיד לו, תברך מורה נפשות, ואחרי זה תעשה מים האחרונים, תברך ברכת המזון. אבטיח, מילון, ענבים. אם הוא אוכל פירות בתוך הסעודה, לברך מורה נפשות? אני שואל באיזה אופן, גם בתוך הסעודה צריך לברך. כגון ש... בא משהו חדש מבחוץ? לא, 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 היה פה. באיזה אופן? דיברנו על זה לפני שבועיים. אולי דברים שלא קשורים לארוחה, תגיד לי סוכריה... בוא נוגע, אבטיח, דיבר גם על אבטיח. אבטיח, דווקא. אבל מרוב הספקות, אני אשארתי... לא, אני ספקות, זה לא יודע, מה לעשות? אז הרב עובדיה כותב בהליכות עולם בפרשת נשוא. האוכל פירות אחר הסעודה קודם ברכת המזון. נזכור את זה למבחן. האוכל פירות אחרי הסעודה קודם ברכת המזון. אינו מברך לאחרים בברכה האחרונה, מפני שברכת המזון פותרתם. מכל מקום. אם סילקו השולחן מלפניהם והביאו שולחן אחר, או שהסירו המפה, הוצאת את הניילון, והביאו מפת ניילון אחרת. ועליה פירות לקינוח, צריכים לברך על הפירות בין לפניהם ובין לאחריהם. שהרי מכיוצא בזה, ברור שיוסיפו דעתם ומשכו ידיהם מן הפת. כולם עושים ככה בדרך. מה? מה כולם עושים? שמים פירות. מה להגיד שלא מרים את השולחן, אבל לא מרים את המפה. לא, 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 ההבדל הוא, ההבדל הוא האם משכו ידיהם מן הפת או לא משכו ידיהם מן הפת. משכו ידיהם. מי ימשיך לאכול לחם אחרי שאוכל פירות? אז צריך לברך מורה נפשות. צריך לברך מורה נפשות. בסדר, אמרנו שבשביל זה יאכל חתיכת לחם. תאכל חתיכת לחם בסוף, כן, ודאי. כן, אבל אם פינית את הניילון, זה לא יעזור לך אחד אחד להם. למה? יעזור. זה לא יעזור. זה דעתי. זה ברש, עדיין לא הסחתי דעתי מהפת. סיכו את השולחן. לא משנה עכשיו, אבל סיכו את השולחן. כל מה שסלקים את השולחן, סילוק שולחן זה כאילו שסלקו את הפת. אבל אם מוציאים פה את כל הבית שיוציאו, אבל הלחם נשאר לי ביד, אין כאן סילוק. שוב, שרצו אותי לחום, אני עדיין מלא, בסדר. עדיין. השארתי כזה, הקפאת על השולחן, ואני לא מתכוון לרבות. מה זה עוד? אתה מברך על המלאכה. השארתי כזה, הקפאת, אני לא מתכוון לברך על שם המלאכה. אני מצא שנבל להם אחרי שנפל הפרסק. אלא אם כן, אני עושה את זה לצורך. מה זה אדום? לכן זה נקרא שכמו שסילקת אתך מן הפת. זה נקרא סילוק. מה אתה משאיר כמה? הוא משאיר פת, אבל הוא לא רוצה להשאיר, לא רוצה להשאיר, הוא יודע שהוא לא אוכל את הפת. אז לא לדעת, אה? אז לא לדעת. למה? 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 אני לא אוכל, אני לא אוכל כאן לאכול. לא, זה שהוא לא רוצה לאכול, אבל הוא מראה שהוא סילק למעלה. שלום, מה הרעיון של סילוק שולחן? הוא סילק בדעתו, בכל מיני. שאתה סילקת דעתך, אתה לא רוצה לאכול יותר פת, זהו. סגרת את הבסטה. ואם אתה יודע, תשאיר פה מאפייה שלמה, אני רוצה להשתה לו אותך, אין לך יסח הדעת גדול מזה. רגע, למה אם אני אשר אוכל פרי, ולא סילק את השולחן, אני לא בעד ברכה אחרונה, ושאם הוא סילק, אני אתן בעד ברכה אחרונה? כי יכול להיות שאתה תאכל עדיין פת, עדיין לא משכתי ידי מן הפת. זה תלוי באומדן דעת. אדם, אין, כלומר, אדם, כלומר, כתוב, הוא לא אוכל פת אחר כך. כלומר, כי אין פה, הרגילות של אנשים לא אוכל, לא אוכל פת אחר כך. נכון, אבל יש כאן סלח דעת ברור. צריך לעשות מעשה. כשאתה עושה מעשה, יש כאן סילוק. הנה, זהו. עשיתי מעשה בפועל. תאכל בסוף, לפני ברכת הזאת. תאכל חתיכת פת. מה זה שבאת בזה? טוב.